אני רוצה להזמין חברה יקרה, רלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית ואקטיביסטית, בין פרסומי 4 ספרים, עשרות מאמרים, סיפורי מסה והרצאות, וכן סרט דוקו שהייתה מיוזמותיו ויוצריו. עם השנים רלה למדה להכיר בנראות שלה כיהודייה אשכנזית והטרונורמטיבית בתור מקור פריבילגיה. מהמקום הזה היא מנסה בעקשנות, גם אם לא בהצלחה, לערער מבני כוח דכאניים ומדירים. היא ממייסדות תנועת פרופיל חדש, תנועה פמיניסטית לאזרוח החברה בישראל, ומייסדת שותפה ורכזת של קואליציית האקדח על שולחן המטבח, שפועלת מתוך אישה לאישה, מרכז פמיניסטי לפירוק המרחב האזרחי בישראל מנשק קל. ונושא ההרצאה של רלה, הימין הנוצרי, לובי הנשק בארצות הברית ומדיניות כלי הירייה בישראל, מתווה להמשך מחקר. תודה רבה. ביום חמישי שעבר, ה-11 בדצמבר, ב-4 לפנות בוקר, 2 אנשים פרצו לרכב ברחובות. בתקשורת העברית הם נותרו חסרי שם, נכון לעכשיו, וכונו רק בראשי התיבות שמשמשים שוטרים ועיתונאים לציון פלסטינים מהגדה המערבית שנמצאים מחוץ לגדה ללא היתר רשמי, שב"חים, שוהים בלתי חוקיים על פי ההגדרה. בעל הרכב ירה אל תוך המכונית. אחד מהם נפצע קשה, שניהם כולל הפצוע נעצרו, והיורה נעצר או עוכב לחקירה. עיתון מעריב כבר כמעט סגר את התיק וקבע, אם יתברר כי הוא אכן פעל מתוך הגנה עצמית, הנשק יישאר ברשותו והוא ישוחרר ללא חקירה. סביר מאוד שהיורה ינוקה מכל אחריות ויצטרף לשורה מתארכת של יורים בפורצים או חשודים. נגד רוב היורים לא הוגשו כתבי אישום, גם כשהירי היווה בפועל הוצאה להורג ללא משפט. תיקון לחוק משנת 2008 הידוע בכינוי חוק דרומי, אני מצטטת, פוטר מאחריות מי שיורה פורץ לבית או לעסק או למשק חקלאי, אף אם מדובר ברכוש של הזולת וליורה אין זיקה לנכס. תופעה מקבילה בארצות הברית כונתה בפי החוקרת קרולין לייט, Do it yourself security citizenship. בתרגום שלי, אזרחות ביטחוניסטית, בעשה זאת בעצמך. לטעמי זה בדיוק סוג האזרחות שהמשטר הנוכחי מעצב ומקדם בצעדים נמרצים להפצה נרחבת של כלי ירייה ובביסוס היתר לירי בידי יהודים נושאי נשק. התופעה המקבילה בארצות הברית נסמכת על מערך חוקים הידוע כחוקי המודל שלך, stand your ground. חוקים אלה לדברי לייט מרכזים עוצמה וחסינות משפטית בידי פרטים שהעוצמה מוקנית להם מראש, ובו בזמן מגבירים את הסכנה ואת חוסר הביטחון של הרוב. הפעולה המוטה של חוקי הנשק ותפוצת הנשק בארצות הברית משתקפת בין היתר בגוף מחקר הולך וגדל שעל פיו אוונגליסטים לבנים מרגישים יותר בנוח מקבוצות אחרות עם כלי ירייה, כפי שעולה מהיקף הבעלות על נשק בקבוצה הזו ומההתנגדות הרווחת בה לפיקוח מוגבר על כלי ירייה. כך כתבה קייטי דיי, שזיהתה אצל קהילות אוונגליסטיות לבנות רבות תפיסה של הכנסייה כמבצר. קהילות אלה, היא כתבה, בונות איומים ומציבות חומות. לקהילת המאמינים מוקנות זכויות יתר לעומת מי שמחוץ לחומות המילוליות והמטאפוריות. במדינות רבות בארצות הברית אומצו חוקי stand your ground ונראה שהם לוו כבר בעליות משמעותיות במספר מקרי הירי למוות שנמצאו כביכול מוצדקים. מכלול החוקים הזה מהווה אמצעי מימוש וגם בו בזמן גילום מעשי של זכויות יתר מהסוג שדי הזכירה. לייט יחד עם תומאס ויעקובוביץ' הראו כי עיקר פעולתם של החוקים האלה הוא היתר לאזרחים לבנים גברים ובעלי רכוש.
לשימוש בכוח קטלני. לדבריהן, זה נדבך סמוי ומשמעותי, אפשר לעבור הלאה, במערך מדיניות שלם המעצים ומחמיר מבנים היסטוריים של עליונות לבנה, קולוניאליזם התיישבותי וסקסיזם. מבנים שטמונים בעומק ספרי החוק, מערכת המשפט וארגון החברה כולה בארצות הברית. זה הצומת שמסתמן כאן, עליונות לבנה, קולוניאליזם התיישבותי, שליטה פטריארכלית, עמדה דתית שבונה איום וחומות, ובתוספת נשק בידי אזרחים. בעיניי זה לב המאפילה, או אם תרצו לב המטריקס. כמובן המטריקס שהוא ארצות הברית שונה מהמטריקס שהוא המדינה הציונית. אבל אפשר ולדעתי רצוי לזהות קווי דמיון. חלקם גם מזינים אינטרסים מצטלבים וקשרים מטריאליים. בצומת הזה אני רוצה להעלות אפשרות ששינוי מרחיק לכת שעובר על מדיניות כלי הירייה כאן ובכלל על החברה ועל התרבות שלה, מונע בחלקו או לפחות נתמך מאוד בידי תנועה נוצרית ימנית בכלל ואבנגליסטית בפרט. ונראה לי חשוב לבחון את ההשפעות הקונקרטיות של התנועה הזאת על מדיניות כלי הירייה ומציאות כלי הירייה שמתפתחת כאן. השינוי שעובר על מציאות כלי הירייה בישראל לא נרשם כמעט בתודעת הציבור היהודי. בתקשורת הוא זוכה בעיקר למס שפתיים דל ופלקטי. להערכתי ולהערכתנו צוות האקדח על שולחן המטבח, השינוי הזה מהווה מרכיב אינטגרלי של ההפיכה המשטרית. תפוצת נשק מתרחבת בידיים פרטיות היא מהלך אנטי דמוקרטי מובהק. זוהי הפרטה רדיקלית של ההרשאה לשימוש בכוח חמוש מצד אחד, ושל חובת המדינה לספק הגנה לכלל אזרחיה מצד שני. בשלב זה אני יכולה להציע רק מבט ראשוני מאוד על ערוצי ההשפעה של התנועה הנוצרית לאומנית ושל קהילות אוונגליסטיות על הטרנספורמציה הנוכחית בתרבות כלי הירייה המקומית. השפעות כאלה ואולי מעורבות של ממש מסתמנות ברמות שונות כמו תפיסות של נשק, אסטרטגיות לקידום דה-רגולציה, סיסמאות נפוצות וסיוע חומרי ישיר להפצת נשק בשטחי ישראל פלסטין. אנחנו בתחילת תהליך בניית ידע בנושא ואני אציג בעיקר הצעה להמשך מחקר, חלקי פאזל אפשריים שיותירו ביניהם הרבה חללים. ב-2019 לדוגמה נערך בישראל סיור לקבוצת מחוקקים ועוזרי מחוקקים מטקסס. מארגן הסיור היה גוף שנקרא ALEC, American Legislative Exchange Council, שהיה ממש עד לאחרונה שותף קבוע של איגוד הרובעים האמריקאי הידוע בשם NRA לרובנו, בניסוח וקידום הצעות חוק לביטול וחסימה של פיקוח על נשק. לפני הסיור כאן, העיסוק העיקרי של רבים מהמשתתפים בסיור היה לא אחר מאשר כתיבה וקידום חוקים כאלה. החל משנת 2013 ידועים סיורים קודמים, כולל של ראשי ה-NRA ובעלי השפעה נוספים. בסיור ב-2019 המשתתפים למשל פגשו את שגריר ארצות הברית דאז, נציגי תעשיות מקומיות ואולי בעיקר בהתנחלויות. הגדה המערבית וההתנחלויות כבר זכו שנתיים קודם לכן בחוזה סחר ייחודי עם מדינת טקסס. בתום סיור נפרד של נציב החקלאות של טקסס, סיד מילר. ביקורות על החוזה תיארו אותו כחלק ממאמץ גלוי ארוך שנים לטעון שאין הבחנה בין ישראל להתנחלויות כי אלוהים העניק את האדמה ליהודים. מאז שמילר נבחר לבית המחוקקים אחר כך בטקסס, הוא משתתף מרכזי בחקיקה שמתירה נשיאה חופשית של נשק בטקסס. במקביל לסיורים שתועדו בשנים האלה, הונה תהליך שינוי או למעשה היפוך במדיניות כלי הירייה של ישראל. ב-2018 השר לביטחון פנים דאז גלעד ארדן
הנהיג שינוי פרדיגמה בחוק כלי הירייה. הוא ביטל בפועל דרישה להציג עילה או צורך כתנאי לבקשת רישיון נשק, והחליף אותה בדרישה להכשרה מספקת. השר הנוכחי, איתמר בן גביר, אמנם ממתג את עצמו בהצלחה כנער הפוסטר של חימוש אזרחי המוני, אבל הצעדים שלו אפשריים רק על יסוד ההיפוך העקרוני שביצע ארדן. היפוך שאנחנו, האקדח על שולחן המטבח, עתרנו נגדו לבג"ץ ב-2018. בסוגריים אני אגיד, העתירה זכתה להצלחה חלקית ששומרת היום על מידה מסוימת של שקיפות דמוקרטית, אבל לגמרי לא עוצרת את שיטפון החימוש. בן גביר ממשיך להגביר את השטף הזה בצעדים מצטברים ובערוצים מגוונים. אני יכולה רק לסמן אפשרות שסיורי המחוקקים ועוזריהם וסיורי ראשי ה-NRA בין השנים 2013 ל-2018 כללו בין היתר החלפת ידע, עמדות וניסיון בדה-רגולציה של נשק. מכיוון אחר אפשר לבחון קשרים אפשריים דרך ה-Israel Allies Foundation שמציגה את עצמה כרשת לקידום תמיכה במדיניות ממשלות ישראל בין מחוקקים נוצרים ברחבי העולם. בכנסים שערכה הופיעה לדוגמה חברת הכנסת שרן השכל, היום סגנית שר החוץ אם אני לא טועה, בתפקיד יושבת ראש שדולת לקידום היחסים עם קהילות נוצריות בעולם. לפני קצת יותר משנה חברת הכנסת הגישה הצעת חוק פרטית אני מצטטת, מתן אפשרות לאזרחים לרכוש ולשאת נשק ארוך אישי בזמן חירום. בינתיים הוא עוד לא עבר, עוד לא. היא נושאת נשק בעצמה ורואה בכך לדבריה חובה וגם הביעה תמיכה בהצהרות של איילה בן גביר בנושא. אחד המייסדים של רשת ה-IAF הוא הביליונר טים דן מטקסס. בטקסס, על פי תחקיר מ-2022, אני מצטטת, נבחרי הציבור בהשפעת תנועה דתית אולטרה שמרנית לצד חברות נשק מונעות רווחים, בחרו במינימום רגולציה והעלו את שאלת הבעלות על נשק לדרגת משאל עם על אמונה וחופש. בטקסס, כמו במדינות אחרות, ה-NRA, ושוב אני מצטטת מאותו תחקיר, החליק לתוך ברית חדשה ומתפתחת בין נוצרים אוונגליסטים לבין המפלגה הרפובליקנית, תוך זיהוי הזכות לשאת נשק עם הימין הדתי. טים דן היה שחקן מרכזי מאוד במהלך הזה בטקסס. דרך ועדות פעולה בעצם פוליטיות, Political Action Committees, PACs, וערוצים נוספים שמקדמים מועמדים בכל רמות השלטון, הוא השקיע הון עצום במועמדים יותר ויותר ימנים קיצוניים. לפני שנה דווח כי ב-15 השנים האחרונות השקיעו דן ושותף נוסף למעלה מ$100 מיליון במהלך הזה, תוך דחיקה הדרגתית אבל מתמדת של טקסס ימינה. בבחירות שנערכו לפני שנה בטקסס, הוועדה של דן גיבתה בין היתר את וזלי וורדל, שמתמקד היום בהסרת החסמים שעוד כבר מעטים מאוד בטקסס, על נשיאה חופשית של נשק. במקביל בתהליך הזה, שמעורבים בו כמובן הרבה שחקנים נוספים, התעצמה בין המועמדים והמחוקקים גם עמדה של תמיכה נחרצת במדיניות ממשלות ישראל. אפשר לעבור. השנה רשת ה-IAF, וכבר פגשנו אותו, בחרה כאחד מיקירי, 50 יקיריה השנתיים בצ'רלי קרק אחרי מותו. הוא היה מנהיג צעירים בולט, ימני נוצרי לאומני, שאמר בנאום לפני שנתיים מה שכתוב פה. אני חושב ששווה לשלם את המחיר של כמה מקרי מוות מנשק בכל שנה, כולל שלא בסופו של דבר, כדי שנוכל לשמור על התיקון השני לחוקה, שמגן על שאר הזכויות שנתן לנו האל. העירוב הזה בין זכויות, שיח זכויות, ושיח מתת האל, הוא מאוד אופייני.
לדברי הכומר האוונגליסטי רוב שנק, שהוא מבקר חריף של מצדדי חימוש, הצבה של החזקת נשק כעניין של אמונה דתית, פותרת את הנושא משאלות וערעורים, ואפילו אוסרת לשאול או לערער עליו. כך, תמיכה בהפצת כלי ירייה זוכה ליתרון עצום בקרב קבוצות נוצריות. מסרים ברוח זו הופצו במשך שנים על ידי ה-NRA, שהציג חימוש אזרחי נרחב הן כצו אלוהי והן כהגנה עצמית חיונית. השילוב מעצב היום את תרבות הנשק בארצות הברית. בצד הזה של האטלנטי בישראל יש תרבות נשק יהודית מושרשת וותיקה של נשק כהגנה. היא מעוגנת קודם כל בנורמליזציה של נשק צבאי שנוכח במרחב האזרחי כדבר שמובן מאליו מראשית ימי המדינה. נשק יהודי בניסוח שטבע מעוז עזריהו נתפס על ידי הרוב היהודי ככלי הגנה על יהודים. התשתית התפיסתית הזאת שנבנתה בתהליך מתמשך של מיליטריזציה היא שאפשרה היענות מהירה יחסית לקריאות ממשלתיות להתחמש. הנשק היהודי שהופקד וניסה במשך שנים בעיקר בידי ארגונים מורשים מטעם המדינה ביסס תפיסה עקרונית של נשק כאמצעי הגנה על הקולקטיב. מחזה ההפקרה של אוקטובר 23 לצד הקמפיין של בן גביר שכנעו רבים שהמדינה פטרה את עצמה מאחריות על הגנה. הגורמים האלה במשולב הניעו את תהליך ההפרטה, והיום כ500,000 כלי ירייה נישאים בידי אזרחים במדינה, וזה בנוסף לנשק שנושאים חיילים בסדיר ומילואים, שוטרים, סוהרים ועוד נושאי נשק של גופים אחרים. בד בבד הדחיפה הממשלתית לחימוש אזרחי הוסיפה שוק מתפתח לכלי ירייה. חלק גדול מאלה שנקנים כאן מיובא מארצות הברית. כפי שניתן לשער, הזינוק העיקרי אירע אחרי אוקטובר 23, ואפשר לעבור, במהלך רוב 2024, שעליה יש לנו כבר נתונים די ברורים, יובאו לכאן כל חודש בממוצע יותר מפי 3 אקדחים מהממוצע החודשי שנרשם לפני כן. ישראל היא רק שוק אחד מאלה שממשלות ארצות הברית משקיעות בעידוד פיתוחן. לפני כשנתיים תחקיר באתר בלומברג הציג כמויות של נשק שנשלחו ליעדים ברחבי העולם במשך 15 השנים שקדמו לזה. העידוד הפעיל התחיל תחת הנשיאים הקודמים, כולל אובמה וביידן, ולדברי התחקיר הוא כולל תמיכה בהחלשת חוקי נשק והחלשת פיקוח על כלי ירייה, ותוך כך הזנת אדבוקציה לטובת חימוש אזרחים במדינות אחרות. בשנים האחרונות הוא נתמך גם בביטול הגבלות על ייצוא של ארצות הברית והורדת מיסוי, זה כבר טראמפ. העידוד מוגבר גם על רקע ירידות ברורות במחירות המקומיות, כי אמריקה רוויה בנשק. לדברי אחד היצרנים, שוק כלי הירייה נמצא השנה בנקודת השפל הנמוכה ביותר מזה 6 שנים. נוצרים לאומנים או אוונגליסטים לא בולטים בקבוצות הבעלות של חברות מובילות לייצור נשק קל, כמו נגיד גלוק או הענקית זיג זאו. אבל בספרו על אוונגליזם ונשק, וויליאם קול כותב, לפחות תריסר יצרני רובי AR-15 וציוד טקטי הם בבעלות אוונגליסטית. בנובמבר 2023, רק לדוגמה, חודש אחד, חברת דניאל דיפנס מג'ורג'ה, הגדולה והידועה מבין היצרנים האוונגליסטים האלה, יצאה לישראל מעל 1,300 רובים צבאיים. גם תעשיית כלי הירייה המקומית נהנית מכספים שמגיעים ממקורות נוצרים אוונגליסטים. במאי השנה דווח שתרומות קרן ידידי השומרון באמריקה ובאירופה
רכשו מחברה ישראלית רובי קלעים בעלי טווח פגיעה מדויק של עד 800 מטר, שסופקו לכיתות כוננות בגדה. בינואר האחרון נוסדה בבית הקונגרס של ארצות הברית שדולה שכוללת נוצרים שמרנים בשם כמעט זהה, ידידי וכו'. היא פועלת בתיאום עם ראש המועצה האזורית שומרון להכרה בגדה המערבית כשטח ישראל ולתמיכה בהתנחלויות, בין היתר בגיוס משאבים לרכישת ציוד הגנתי וצבאי, למשל רחפנים. אנחנו באקדח על שולחן המטבח מתמקדות בחומרה. במבט דרך החומרה ניתן לזהות מהלך של הזנת אלימות, וכמו שדי תיארה את זה, בניית איום והצבת חומות. לדעתי ולצערי, זאת תהיה איוולת להתעלם מהאפשרות שהמהלך הזה יזין גם מלחמת אזרחים. ארמגדון?